נתחיל. גבירותיי, שים לב, אנחנו באותו גיפט-טראפ מהנקודה הזאת. אבל עכשיו אני הולך לעשות מהלך אחר, אוקיי? אני הולך לקחת את היד הזאת, ובמקום לתפוס את היד שלי, אני הולך להכניס את היד שלי פנימה לכיוון הגרון שלה, אוקיי? אני הולך לקחת את היד, ואני מכניס את היד שלי פנימה לפה. ועכשיו אני יורד הצידה, אוקיי? אני מראה את זה מזווית נוספת כדי שזה יהיה יותר ברור. מהמצב שאני בתוך הגיפט-טראפ, אני מחליט ללכת למהלך שקוראים לו משולש ידיים, או חניקת יד ראש עם הידיים, אוקיי? מהנקודה הזאת, אני מכניס את היד שלי פנימה. מכאן, פנימה, מפה. ואני עכשיו לוקח אותה הצידה, למטה. עכשיו אני במאונט יחד איתה, אוקיי? שימו לב מה אני עושה. אני מוריד קצת את הכתף שלי, כדי שהכתף שלי תהיה מתחת לסנטר שלה. שימו לב, מתחת לסנטר שלה. מהנקודה הזאת אני רוצה להצמיד את הרקה שלי לרקה שלה. הרקה שלי לרקה שלה. אני סוגר את הידיים בצורה כזאת. אני רוצה שהבייספ שלי יהיה על הגרון שלה, יהיה פה על העורקים האלה. אז אני מגיע למצב הזה. אני מתמקם ומסדר את עצמי כך שוב שהכתף שלי מתחת לסנטר שלה ושהבייספ שלי על הגרון שלה. עכשיו אני עולה ואני שם את השוק שלי על המותן שלה. ועכשיו אני מסתובב אליה וזהו. שוב תעשה את הסיבוב רגע? אני בעצם עושה סיבוב כמו מחוגה עליה. ככה, אוקיי? שימו לב, אתן מזווית נוספת. מכאן אני פה ואני סוגר. רקה לרקה, כתף מתחת לסנטר. אני עולה בצורה כזאת לטרייפוד. אני מעביר את הרגל שלי כך שהשוק שלי נמצא על המותן שלה, פה. ועכשיו אני עולה ואני מתחיל להסתובב לתוכה. וזהו. זה חניקה על הצוואר, אני לא מפעיל הרבה כוח בכלל. אין צורך ללחוץ ככה. אני פשוט שם את היד שלי במקום הנכון. אוקיי? זו חניקה קצת טכנית, אבל כל הרעיון, בואו תסתכלו רק, תשלי, זה שאני נמצא במצב שאני פה. אני מתחת לכתף שלה, מתחת לסנטר שלה, והבייספ שלי נמצא ממש על העורקים שלה. אפילו מהנקודה הזאת, אני חונק מפה, זה כבר חניקה. אז שוב, אנחנו מתחילים מהגיפט-טראפ, אני חוזר עוד פעם אחת אחרונה. מתוך הגיפט-טראפ הזה, אני עכשיו זורק את היד שלי פנימה לפה. אני יכול לדחוף את הראש שלה כאן פנימה, עם היד השנייה. אני יורד למעלה, אני יורד עם הרקה לרקה. והכתף שלי מתחת לסנטר שלה. אני עולה, אני מעביר את הרגל לשוק שלי, עם השוק שלי על המותן שלה, רקה לרקה, והלכי להסתובב פנימה, וזהו. זו חניקה מאוד מאוד יעילה, שעובדת גם ברמות הכי גבוהות. אני אעזור לכם, זה עובד בגז. יש? יאללה, תרגל. 2, 3. בגיפט-טראפ, כי זה סופר יעיל וסופר שימושי גם ברמות הכי גבוהות שיש בעולם, אוקיי? אם תתחרו, אחד מכן או חלק מכן, תאמינו לי שזה סופר יעיל גם מול אנשים שהם חגורה שחורה, אם אנחנו מגיעים לפוזיציה. אז אנחנו פה, אוקיי? תרגיל שהראיתי לא מעט, אבל חלקכן חדשות או פחות עשיתם את זה, אוקיי? אז מכאן מאוד מאוד פשוט. אני לוקח את היד שלי ומעביר אותה לפה. מכאן מעביר לכאן. אוקיי? אני לוחץ עם האמה שלי על הצוואר שלה. אוקיי? מפה אני עולה ואני מעביר את הרגל מעל. אני ממש יושב עליה בנקודה הזאת, סליחה. אני ממש יושב עליה בנקודה הזאת. מפה אני יורד למטה ואני מסיים ברמה. אני מראה שוב. אני נמצא פה ואני סוגר. אני מעביר את היד שלי ואני רוצה לשים את האמה שלי על הצוואר שלה. מפה אני רק מטה את הגוף הצידה, ככה. ואני עולה, כל הקפיצות הקטנות האלה הן ממש במקום, ממש בסדר, ומפה אני פשוט לוקח את הגוף אחורה, אני סוגר את הרגליים שלי עליה, ואני מסיים את הרמב"ם. אני מראה פעם אחת אחרונה, בואי נעשו זאת טיפה זווית לשם. כן, תוכלו לראות מכאן. אני פה, ואני רק עושה את הפעולה הזאת, לכאן. מכאן, לכאן. ואני רוצה לשים את האמה שלי על הצוואר שלה. זה קריטי, כדי להחזיק אותה. מפה אני מטה את הגוף הצידה, לכיוון המותן שלה. הראש שלי לכיוון המותן שלה.
עולה, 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 מגיע לנקודה הזאת. מכאן אני הולך אחורה, אני סוגר את הרגליים שלי פנימה עליה, כי אני רוצה להמשיך להחזיק אותה. ומכאן, ברור לכולם? יש? יאללה, 2